סייעתא דשמיא, פרשת מסעיהו חמישי. ויסעו מריסו ויחנו בקהילוסו, ונטלו מריסה ושעור בקהילתה, ויסעו מקהילוסו ויחנו בהר שופר, ונטלו מקהילתה ושרו בתורה דשפר. ויסעו מהר שופר ויחנו בחרודו, ונטלו מתורה דשפר ושרו בחרדה. כאן בעלי הדרוש אומרים, הר שפר זה הר הטוב הזה והלבנון, זה ירושלים. וכשנוסעים מהר שפר, כשעשינו חטאים והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מהארץ, מההר הטוב הזה והלבנון, אז מה התוצאה? ויחנו בחרדה. מאז כל הזמן יש חרדה ויש צרות. ויסעו מחרדו ויחנו במקהילו, ונטלו מחרדה ושרו במקהילות. ויסעו ממקהילו ויחנו בסוחס, ונטלו ממקהילות ושרו בתחת. נביאים. נביאים, ירמיהו פרק ב', פסוקים חפי עד חפתת. מיני רגלך מי יחף וגרונך מי צמאה ותאמרי נואש, לא כי אהבתי זרים ואחריהם אילך. מנעי רגלך מי להתחברה להממיה ופומיך מי למפלח לתאוות הממיה, ואמרת תווית מי בתר פולחנך לערי רחימית להתחברה להממיה ובתר פולחן תאוותון אהך. אומר רש"י, מיני עצמך מעבודה זרה, שלא תלכי יחף בגולה. כי אם כן נעבוד חסוכי לעבודה זרה, אז אחרי זה הולכים יחף בגלות. ומיני גרונך מלמות בצמא נואש, איך אין מחוש. כאבו אישת גנב, כי ימצא כן ובישו בית ישראל, הם המלכיהם שריהם וכהניהם ונביאיהם, כבעתת גבר דמתחשב מהימן. ומשתקח גניב, כן, בהיתו בית ישראל, אינו מלכיון רב רב, רב רב והון, וכהניון ונביאיון בדי שקרה. כמו שגנב כי ימצא, אומר רשי, שהוא גנב, והוא היה מוחזק נאמן. אז אתה יודע איזה ביזיונות זה. ככה זה מרגישים השרים האלה של בית ישראל, והמלכים, והשרים, הכהנים ונביאי השקר. אומרים לעץ אביאתה ולאבן את ילידתני, כי פנו אליי עורף ולא פנים ובעת רעתם יאמרו קום אבו שיינו. אמרי לצלם אבו נעת ולמד מתאבד מן האבנה, אמרי לאט בריתנה, אתה בראת אותנו. הרי יחזרו בפולחני כדל, יפנו עורף לעבודתי ולא שביעו דחלתי לקו אל הפיון. וכעידן דבישתה עתיה עלי הון, כפרין בתאוותון ומודן קדמי, ואמרין רחם על אדם פרקנה. אבל שבאות הצרות, אז הם חוזרים אליי. אז הם אומרים, תבוא תעזור לנו. והיה אלוהיך אשר עשית לך יקום, או אם יושיוך בעת רעתך, כי מספר הריך היו אלוהיך יהודה, ואן דחלתכון, דעבדתון לכון יקומון, אם יחלן למפרקחון בעידן בישתכון, הרי מניין קרבי חון, ועד דחלתכון, דבית יהודה. למה תריבו אליי כולכם, פשעתם בי נאומה דוינוי, למה אתון מדמן למידן לקבל פתגמי כולכון, מרדתון במימרי אמרה דוינוי. למה תריבו, איך תבואו להתווכח בריב אם כולכם פשעתם בי? אתם עוד באים בטענות. קצובים, תהילים פרק קופזיין, פסוקים למדווה ודמם. ויושב שם רעבים ויכוננו עיר מושב, ואשרי תמן כפנין ועדכינו קרתן מיתווה, ויזרעו שדות ויתעו כרמים, ויעשו פרי תבועה, וזרעו חקלינו נציבו כרמיה, ועבדו פרי איבה, ויברכם וירבו מאוד, ובהמתם לא ימית, וברכינון ויזגון לחדו, ויריון ליזער. וימעטו וישוחו מעוצר רעה ויגון, וכתחבו אז ערו ויתמסכנו מן הניק וישתה ודבונה. בעצם עוד פסוק אחד, שופך בוז על נדיבים ויתאם בתוהו לא דרך, שרים בסרנותה על רב רבניה, ואת עיון ואת עיונון בלמה דלה אורחה. ככה הקדוש ברוך הוא עושה, זה ההנהגה שלו. מצד אחד מושיב אנשים רעבים, מכוננים עיר, עושים עיר מיושבת, ואז זורים שדות, נותנים קרמים, והשם מברך אותם שיפרו וירבו. אבל אחר כך מה הם עושים? עושים טעויות, ואז מגיע הצרה והיגון, ואז שופך בוז על נדיבים
ומטעה אותם בתוהו לא דרך. משנה מסכת בכורות פרק ד'. התורה ציוותה לתת מתנות כהונה, והמתנות כהונה האלה זה למושכה. למושכה זה לשון גדולה, וממילא צריכים לתת את זה בצורה שהיית נותן את זה למלך. אתה לא תיתן למלך שיתחיל לעבוד על המתנה. זה לא עובד ככה, אתה צריך לתת לו את זה מוכן. אז ממילא השאלה היא עד כמה ישראל חייבים להיטפל בבכור כדי לתת את זה ראוי ומוכן לכהן. אז בבהמה דקה אומרת המשנה עד 30 יום, ובגסה 50 יום. רבי יוסי אומר, בדקה 3 חודשים. למה? התשובה היא, הוא לומד את זה מפסוק, כתוב, מלאתך ודמעך לא תאחר, בכור בניך תיתן לי, כן תעשה לשורך לצונך. מזה הוא לומד שזה 50 יום. ממשיכה הגמרא המשנה, אמר לו הכהן בתוך זמן זה תנאו לי... אמר לו הכהן, לא דילגתי, רבי יוסי אומר בדקה, כן, בסדר גמור. לא, רבי יוסי אומר בדקה 3 חודשים. למה 3 חודשים? כי לפי דעתו היא לא יכולה לאכול עשב, והיא זקוקה לאמא שלה עד 3 חודשים. אמר לו הכהן, בתוך זמן זה תנאו לי, הרי זה לא יתנו לו. ולמה לא? כי בעצם הכהן אומר לו, אתה יודע מה, אני אחסוך לך עבודה, תן לי את זה עכשיו, אני בסדר, אני מטפל. זה נקרא כהן המסייע בבית הגרנות, וזה אסור. אם היה באלמום, אמר לו, תן לי שאוכלנו, מותר. בשעת המקדש, אפילו אם היה תמים, אמר לו, תן לי שאקריבנו, מותר. כי אז בעצם הכהן לא אומר, אני הולך לחסוך עבודה. הוא אומר, אני הולך להקריב את זה, אז בסדר. הבכור נאכל שנה בשנה בין טעם בין באלמום. זאת אומרת, שהוא קרב בתוך השנה הראשונה. שנאמר לפני השם אלוקיך תאכלנו שנה בשנה, ומיד אחרי זה כתוב וכי יהיה בו מום בשעריך תאכלנו, אז הכוונה שבתוך השנה הראשונה. נולד לו מום בתוך שנתו, מותר לקיימו כל 12 חודש מאז שהוא נולד, כלומר מיום ליום מאז שהוא נולד מותר לקיים אותו, אבל לאחר שנתו אינו רשאי לקיימו אלא 30 יום מהרגע שנפל בו מום. השוחט, משנה ג' השוחט, הבכור, הוא מראה את מומו, בעצם אסור לשחוט בכור עד שלא יהיה בו מום. מצד שני, הלך הבן אדם הזה, שחט את הכבס עוד לפני שהוא הראה את זה למומחה, שיגיד אם זה נחשב מום או לא נחשב מום. אז השוחט את הבכור, הוא מראה את מומו, לאחר השחיטה הוא מראה את מומו למומחה, ואז מתברר שאכן לבכור הזה יש מום קבוע, אז רבי יהודה מתיר, כי הוא אומר, לא יכול להיות שהמום נהיה אחרי, נכון? אז כנראה שהיה כבר לפני, אז בסדר גמור. רב מאיר אומר, הועיל והוא נשחט שלא על פי מומחה, או עשו, בגלל שזה גזירה נגד, אם יהיה מקרה ששאר מומין, את ומומין שבאים. כי מה יהיה אם עכשיו הוא שחט אותו, ואנחנו מביאים את המומחה, והמומחה רואה שיש באמת מום בעין. מום בעין אנחנו לא נקבל, כי יכול להיות שזה מחמת צער מיטה. אז את הוא מומין שבעין, גם בשאר מומים גוזר רבי מאיר. משנה ד', מי שאינו מומחה וראה את הבכור ונשחט על פיו, סתם פושע אחד, הוא לא מומחה, הוא אמר דעות כאן. מי אמר לך? מי הרשה לך להגיד דעות? אז מי שאינו מומחה וראה את הבכור ונשחט על פיו, הרי זה ייקבר וישלם מביתו. הבכור עצמו נקבר, הוא קדוש. אבל עכשיו מה יהיה עם הנזק שקרה כאן? אז הוא ישלם מביתו. מה הוא משלם? הוא משלם חצי, כי בסך הכל יכול להיות שכן היה מום, וממילא היה מותר לשחוט את זה. אז אנחנו בספק, וכמה שזה ספק, אז אנחנו אומרים, המון המוטל בספק, חולקים. הוא משלם חצי, ואם זה בהמה דקה, הוא משלם רבע. ולמה? מפני שבבהמה דקה יש תורך גדול לגדל אותה, אז הוא בעצם חסך לבעל הבית את הגידול, ולכן הוא משלם רק רבע. מה הדין אם אחד שלא מומחה, דן את הדין, זיקה את החייב וחייב את הזכאי, תימא את הטהור ותיאר את התמה, מה שעשה עשוי, וישלם מביתו את הנזקים שהוא עשה, שישלם. אז ככה, לפי רב מאיר, זה נקרא דינה דגרמי, כי הוא בעצם הוציא ממון כמעט, הוא שרף שטרותיו של חברו, זה נקרא.
אז לרב מאיר דדה אינדינה דגרמי, כיוון שגרם הפסד לחברו, ודאי שישלם מביתו. ומן דלא דה אינדינה דגרמי, בכל זאת, המשנה הזאת מדברת, כשהוא עשה מעשה, זיקה את החייב וחייב את הזכאי, והוא לקח והעביר את זה בידיים. או אם הוא תימא את הפירות של, של התארות. ואם היה מומחה לבית דין, פטור מלשלם. אם הוא היה מומחה שהוא קיבל רשות לדון, אז הוא פטור מלשלם, וכי אף אחד לא יכול להגיד לו, למה דנת? דנתי, והשיקול דעת שלי היה מוטה. מוטה, מה לעשות? מעשה בפרה שנתלה האם שלה, זאת אומרת, הרחם שלה יצאה, או נחתכה. ורבי טרפון אמר שזה מום, ואפשר לשחוט. ובא מעשה, והאכילה רבי טרפון לכלבים. הפוך. ולא, זה לא היה בחור, זה היה סתם בהמה, ורב טרפון האכילה לכלבים, אמר זה טריפות. אז מה קרה? הוא בא מעשה לפני חכמים והיא תירוה. למה? אמר תודוס הרופא, אין פרה וחזירה יוצאה ממי אלכסנדריה של מצרים עד שהם חותכים את האם שלה בשביל שלא תלד, כי הם לא רוצים שזה יהפך להיות מוצר בינלאומי, הם רוצים שזה יהיה רק אצלם, אז הם חותכים לכולם את הרחם. אתה רואה שהם אבל בלי רחם, בהמה ממשיכה לחיות, אז איך אתה אמרת שזה נבלה? אמר רבי טרפון, הלכה חמורך טרפון, עכשיו אני אצטרך למכור את החמור שלי כדי לשלם את אותה פרה. אמר לו רבי עקיבא, לא, רבי טרפון, פטור אתה, שאתה מומחה לבית דין, וכל המומחה לבית דין פטור מלשלם. הנוטל שכרו להיות רואה בכורות. כאן יש בעיה. למה? אם הוא נוטל שכר, אז יכול להיות שהוא ירצה שיקראו לו. אז מה הוא יעשה? הוא יהיה מאלה שמקילים. אין שוחטים על פיו. אלא אם כן היה מומחה כאילה ביבנה, שהוא היה לא רק מומחה, אלא גם חסיד גדול, שלא חשוד אצלנו שהוא יקבל שכר כדי להתיר. והוא, האילה הזה, התירו לו חכמים להיות נוטל ארבעה איסרות בבהמה דקה ושישה בגסה. למה על גסה נתנו לו אישור לקחת יותר כסף? כיוון שבגסה זה יותר תרחה לזרוק אותה על הרצפה ולהתחיל להסתכל, אז לכן התירו לו לקחת יותר כסף, ובמקרה שהוא בודק, אז בין תמים, בין בעלמום, הוא לוקח כסף, כי אם הוא ייקח כסף רק על הבעלמום, אז יהיה לו יצר הורה לעשות אותו בעלמום, וזה אסור. אז הוא לוקח בין על תמים, בין על בעלמום. הנוטל שכרו לדון, דיניו בתהילים. למה? כי כתוב, ראה לימדתי אתכם, עוד מעט נראה את זה בגמרא, ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני השם, מה אני למדתי מהשם בחינם, אף אתם תלמדו בחינם. זה שהיום לוקחים כסף, זה מפני שעת לעשות להשם הפרו תורתך, כך מסביר הכסף משנה. עכשיו, להעיד, אדם שלוקח כסף כדי לבוא להעיד, עדותיו בתהילין. ולקדש, כאן מדובר לערב מי חטאת עם האפר של הפרה האדומה, מימיו מי מערה ואפרו אפר מקלה, מימיו מי מערה ולא מים חיים, ואפרו אפר מקלה, לא אפר של פרה אדומה אלא אפר של סתם שריפה. אם היה זה שהלך לראות את הבכור או להעיד או לקדש, אז כהן ותמאו, כלומר שהוא היה צריך לעבור במקום של תומעה כי לא הייתה דרך אחרת לעבור, והוא נטמע כדי ללכת לעשות את מה שביקשו ממנו, ועכשיו הוא לא יכול לאכול מתרומתו, מאכילו ומשקהו וסחו, אז הדין הוא שזה שביקש ממנו לבוא צריך לתת לו אוכל עכשיו, כי משהו על ידי שהוא בא הוא נפסד. ואם היה זקן, מרכיבו על החמור ונותן לו שכרו כפועל. משנה זין, החשוד על הבכורות הוא אדם שאנחנו חושדים בו שהוא מטיל בכוונה מום בקודשים, בבכורות, כדי להתיר לשחוט אותם, אז אין לוקחים ממנו אפילו בשר צבעים, אף על פי שצבי לא יכול להיות בכלל בכור, אז מה הבעיה עם זה? התשובה היא, הרי צבי וגדי, הבשר שלהם דומה, אז ממילא אני חושש שמה יבוא להחליף, ולא אורות שאינן עבודין, לא לוקחים ממנו אורות לא מעובדים.
למה? כי אני חושש שמה זה בא מבכור, שהוא יתיר לא לפי הדין. הבעיה, למה לא תיקח ממנו גם בכור, גם אורות מעובדים? הפוך, למה לא גזרו לקחת ממנו גם אורות מעובדים? התשובה היא, כיוון שאם הוא השקיע בזה כבר כסף, אז אני אומר, כנראה שזה בסדר. הוא לא היה משקיע כסף על דבר שאפשר לתפוס אותו, ואז הוא יפסיד. רבי אליעזר אומר, לוקחים ממנו אורות של נקיבה, כי נקיבה לא יכולה להיות בכור. אז למה תנקמה לא מסכים עם זה? כי תנקמה אומר, הוא יכול לחתוך את המקום של הזכרות, ואז לך תדע אם זה נקיבה או לא. ואין לוקחים ממנו צמר מלובן וצועי. למה? כיוון שאין בזה הרבה תרחה, אז אני מפחד שהוא ישתמש בדבר של בכור. אבל לוקחים ממנו תבוי ובגדים, כי בזה הוא השקיע, ואם הוא השקיע, אז בטח הוא לא רוצה להשקיע במקום שיכול להפסיד את כל כספו. משנה אחת, החשוד על השביעית. אדם שחשוד על פירות שביעית, אין לוקחים ממנו אפילו פשטן. למה? כי גם פשטן ראוי לאכילה וקדוש בקדושת שביעית. ואפילו סרק את הפשטן לא לוקחים ממנו. מדוע? כיוון שהסריקה היא לא תרחה גדולה. אבל לוקחים ממנו תבוי ואריג. זאת אומרת שבזה הוא השקיע ואז אנחנו לא חושדים. משנת ת', החשוד להיות מוכר תרומה לשם חולין, אין לוקחים ממנו אפילו מים או מלח, וזה כבר ממש רק כנס. דברי רבי יהודה, רב שמעון אומר, כל שיש בו זיקת תרומות ומעשרות, אין לוקחים ממנו. למשל, אם רוצים ממנו לקנות קרביים של דגים, אבל כיוון שבקרביים של דגים בדרך כלל מכניסים קצת שמן זית, אז אני חושש שהוא יכניס שמן זית של תרומה ויגיד שזה חולין, אז זה לא לוקחים ממנו. אבל דבר שאין לו שום קשר לתרומה, אפשר לקחת. כמו שהוא אמר מקודם, מלח או מים, זה ודאי שמותר. משנה יהוד, החשוד על השביעית אינו חשוד על המעשרות, ולוקחים ממנו תבועה בשאר שני השבוע, ואין מעשרים ודאי אלא רק דמי. החשוד על המעשרות אינו חשוד על השביעית. חשוד על זה ועל זה, חשוד על הטהרות. כי אם הוא עובר על דאורייתא, אז על דרבונון בטח שהוא עובר, חולין בטהרה זה רק דרבונון. ויש שהוא חשוד על הטהרות ואינו חשוד לא על זה ולא על זה. למה? כי הטהרות הזה זה רק דרבונון, וכאן זה דאורייתא. זה הכלל, כל החשוד על הדבר לא דנו ולא מעידו. בכורות דף חפתת עמוד א', הנוטל שכרו וכולי. במשנה כתוב שאם אחד לוקח שכר כדי להתיר בכורות, אז אסור להזמין אותו. חוץ מאחד כמו אילה, שהיה חסיד גדול, אז הוא התירו לו לקחת כסף על הבדיקה הזאת, ומה לוקחים? אז על בהמה דקה הוא לוקח 4 עשרות, ואילו לגסה הוא לוקח 6 עשרות. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? והתשובה היא, היי נאפיש תירחה, והי לא נאפיש. לא נאפיש תירחי. זאת אומרת, הבהמה גסה יש יותר תירחה, ולכן התירו לו לקחת. עכשיו, בין טעם ובין בעל מום, אמרנו שהוא לוקח כסף. למה? בשלמה בעל מום משום דקשר אלי, אלא טעם עמי. התשובה היא, אם כן, עתי למחשדי. אם הוא לא ייקח, אלא רק על בעל מום, אז יבואו לחשוד אותו, שכשהוא מתיר זה כדי לקבל כסף. ואמרי, היי בעל מום, טעמו, והי דקשר אלי משום אגרה. שואלת הגמרא, יחי טעם נמי. אמרי בעל מום, ועד אלוהי קשר אלי, סבר כי יחי דליש כל הגריזים נאחריתי. אתה מבין? אם ככה, יכול להיות שיגידו שכשהוא אומר טעם, זה כדי שיזמינו אותו עוד פעם, ויקבל עוד פעם כסף. נו, מה יהיה? התשובה היא, אחד, זימנה תקינו לרבונון, תרי זימנה לא תקינו לרבונון. התשובה היא ככה, על פעם אחת תקנו לו רבונון לכל בהמה, הוא יכול לקבל כסף רק פעם אחת על כל בהמה, לא פעמיים. ממילא הוא קיבל לטיפול את הבהמה הזאת, אז הוא מלווה את הבהמה עד שהיא תהיה בעלת מום. תודה רבה. ממשיכה הגמרא, נוטל שכרו לדון, אז דיניו בתהילים. מינה נעימילי. מאיפה לוקחים את זה? והתשובה היא, אומר רב יהודה, אומר רב, דאומר קורא, לימדתי אתכם וגוי מרמה, אני בחינם, אף אתם בחינם, תניא נמי אחי, כאשר ציווה אני השם אלוקי, מה אני בחינם, אף אתם בחינם. ומיניים שאם לא מצא בחינם, שילמד בשכר, תלמוד לומר, אמת, קנה, אפילו אם אתה צריך לקנות את זה בכסף.
ומניין שלא יאמר כשם שלמדתיה בשכר, כך אלמדנה בשכר, תלמוד לומר, אמת קנה ואל תמכור. עכשיו, אם אחד לוקח כסף כדי להזות על התמאים ולקדש מי חטאת, אז מה הדין? אמרנו שמימיו מי מערה ואפרו אפר מקלה. להזות ולקדש מימיו מי מערה, אפרו אפר מקלה, ורמיני המקדש במי חטאת ובאפר חטאת, אחד קידש אישה במי חטאת ובאפר חטאת, הרי זו מקודשת. אז מה רואים מפה שהוא יכול לקחת שכר, כי אם לא, במה הוא קידש אותה? הרי זו מקודשת אף על פי שהוא ישראל, למה? כי זה שלו, כי הוא לוקח על זה שכר, אז בינתיים זה שלו. אם היה אסור לו לקחת על זה כסף, אז איך זה שלו ואיך היא מקודשת? אומר רבי לא קשיא, כאן בשכר הבאה, כאן בשכר הזעה וקידוש. כאן בשכר הבאה, זאת אומרת שהוא הולך להביא את זה מירושלים, ממקום רחוק, והבאה ומילוי שהוא ממלא את המים, אז על זה מותר, כי הוא מה, הוא סבל? אבל כאן בשכר הזהב וקידוש, על זה כבר אסור לקחת. די קנה מדקטני אחה, להזות ולקדש, ואתם קטני המקדש במי חטאת, משמע שזה הולך על מילוי של המים, ובאפר חטאת, משמע שזה הולך על הבאת האפר, זוהר פרשת בשלח דף נוני עמוד ב' רבי איסה פוסח ואומר כמה אית לילה ברנש לרחמה ללכות שבריחו כמה בן אדם צריך לאהוב את השם דעלית פולחנה לקוד שבריחו כמערך חימות אין עבודה לקודש ברוך הוא כמו האהבה שאוהבים את השם זה העבודה הכי גדולה את השם איך לומדים את זה, מאיפה לומדים את זה, והריחה וריאביך אל תעזוב, ריחה זה הקודש ברוך הוא, כתיב הוקר רגלך מבית ריחה, שמשמע עוד יותר, שימנע את עצמו מבית ריחה, דהיינו שיעבוד את השם במידת היראה. אז שואל הזוהר, אם ככה, ואיך תעמיד את הפסוקים האלה? אתה אומר שאהבה זה הכי חשוב. מצד שני, אתה אומר שאל תעזוב וכתיב עוקר רגלך מבית ריחה. זאת אומרת, שלא תעבוד באהבה, אלא ביראה. אלא הוא כמו החבריה, יקרא בעולות ושלמים, כתיב, והי בחטאות והאשמות. עולות ושלמים מביאים באהבה, חטאות והאשמות מביאים ביראה. השתה, עכשיו אני אגיד לך פשט חדש. השתה ריחה וריח אביך אל תעזוב למפלח להידבק בי ולמבד פיקודו לעבוד אותו ולהידבק בו ולעשות מצוותיו אל תעזוב ודאי והדעית מרוקר רגלך מבית ריחה כלומר רוקר יצריך דלא ירתח לקלבך ולא ישלוט בך ולא תעביד ירור אחרא הכוונה תקרר את יצריך שלא יתחמם כנגדך ולא ישלוט בך ולא תעשה מחשבות אחרות ובית ריחה מפרש הוא מפרש עכשיו שהנשמה שיכניס בך ריחה שהוא הקדוש ברוך הוא אז תרחיק את יצריך מנשמתך שלא ישלוט בה היצר הרע לא ישלוט בנשמה שלך רבי יהודה אז זה הכוונה עוקר רגלך מבית ריחה הנשמה תוציא משם את היצר הרע שלא ישלוט בנשמה שלך רבי יהודה ויד דבקה מידי רבי שמעון ואבי קרי כסי וכל צופייך נעשו כל יחדיו ירננו הוא יושב לפני רבי שמעון והוא אומר, הוא קורא את הפסוק כל צופייך נעשו כל יחדיו ירננו מה אומר על זה? כל צופייך, מן אינון צופייך אלא אילן אינון דמצפן אימת הירחם קודש הבריחו למי בני ביסי זה אלה שמצפים לישועת השם מתי הוא כבר יונד ביס המקדוש נשאו כל, למה נשאו? יישאו כל מבו אלי, היה צריך להיות כתוב את זה בעתיד. מהי נשאו כל? אלא כל ברנש דבחי וערים קל, היה לחורבן בייסי דקות שבריחו. זכי למד יכתיב, לבטר יחדיו ירננו, הוא יזכה לראות בשמחת ירושלים, הוא יזכה למה שכתוב אחר כך יחדיו ירננו, וזכי למחם אלי ביישוב ובחדוותם. הוא יזכה לראות אותו ביישוב ובשמחה
בשוב השם ציון, בשוב השם אל ציון מבועלי. מהי בשוב השם ציון? אלא בשוב השם ציון, ודאי שישיב את מידת היסוד הנקרא ציון למקומו. תוך חזי, בשעה התעדית חריב ירושלים לטעתה, וכנסת ישראל התארחת. בוא תראה בשעה שנחרבה ירושלים לשלמטה, וכנסת ישראל גורשה מירושלים. אי סליק מלכה קדישה לציון ואין גדלי לקיבלי, אלא המלך הקדוש לציון ממשיך אותו לנגדו בגין, וכנסת ישראל התארחת. כי כנסת ישראל התגרשה, נתגרשה. היה שתדית גליה, כנסת ישראל סליק לגבי וקטי דרדרק, וכנסת ישראל לאטרה, וכשכנסת ישראל תחזור למקומה, כדין יתוב מלכה קדישה לציון לאטרי, להזדהב כאחד באחד. אז הוא יחזור, יחזיר, ישוב המלך הקדוש את ציון למקומה, להתחבר אחד באחד, ודה הוא בשוב השם ציון, וכדי זמיני נשרוא אלמי מרזקי לי וענווהו, וכתיב זה השם קיווינו לו, נגילה ונשמחה בישועתו, בישועתו ודאי. הלכה פסוקה, המפטיר רמב"ם הלכות תפילה פרק י"ב, המפטיר בנביא מברך לפניו ברכה אחת, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם, הוא מברך לאחריו ארבע ברכות. ברכה ראשונה חותם בה כל הנאמן בכל דבריו. שנייה חותם בה בוני ירושלים. שלישית חותם בה מגן דוד. רביעית חותם בה עניין קדושת היום כמו שחותם בתפילה. וכן אם חל ראש חודש להיות בשבת, המפטיר בנביא מזכיר ראש חודש בברכה זו כמו שמזכיר בתפילה. הלכה ב' כמה הן הקוראים? בשבת בשחרית קוראים שבעה, וביום הכיפורים שישה, ובימים טובים חמישה, אין פוחתים מהם, אבל מוסיפים עליהם. בראשי חודשים ובחולו של מועד קוראים ארבעה, בשבתות וביום הכיפורים במנחה, ובשני וחמישי של כל השנה, ובחנוכה ובפורים בשחרית, ובמאה תענית בשחרית ובמנחה, קוראים שלושה, אין פוחתים ממניין זה, ואין מוסיפים עליהם. מוסר, ספר חסידים סימן קופנון ב' רצונו של אדם זה כבודו ואפילו לכבוד אב ואם. שאם לא כן, אפילו צדיק גמור לא יוכל להינצל מן האווירה. כיצד? אבי ואמו יושיטו לו הכוס, או אם זה גולו, וכמה דברים שאין אדם יכול להישמת מהם. ולכן, טוב הוא לכל יראי השם שאם חלו לבניהם את כבודם, אף בלא ידיעתם, כדי שלא להענישם. כי עד הרבון הקר השירה היא באפי רב הברי, להקניתו, לראות אם יכעס, אבל מחל לו מראש כבר, כי אחרת אדם יכול בקלות להכשיל את הילדים שלו וזה לא כדאי.